הגמרא במסכת ראש השנה הביאה משנה, בארבעה פרקים העולם נידון. יש ארבע תקופות שהקדוש ברוך הוא דן את העולם. בפסח על התבואה. בעצרת על פירות האילן. עצרת זה שבועות. בראש השנה כל באי העולם עוברים לפניו כבני מרון. שנאמר, היוצר יחד ליבם, המבין לכל מעשה. ובחג, בסוכות, נידונים על המים. הגמרא בדף ט"ז אומרת כך. אמר רבי יהודה בשום רבי עקיבא. מפני מה אמרה תורה, הביאו עומר בפסח. למה התורה אמרה שביום ראשון של חול המועד של פסח, להקריב קורבן עומר מן השעורים? מפני שהפסח זמן תבואה. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפניי עומר בפסח, תביאו קצת שעורים קורבן, כדי שתתברך לכם תבואה שבשדות. כלומר, בזה שאתם תזכירו את התבואה לפניי בקורבן, אני אברך לכם את כל התבואה שבשדות. ומפני מה אמרה תורה, הביאו שתי הלחם בעצרת, למה להביא מן החיטים בשבועות? מפני שעצרת זמן פירות האילנו. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפניי שתי הלחם בעצרת, כדי שיתברכו לכם פירות האילן. מה לא בסדר? זה חיטה. זה חיטה, מה זה קשור לפירות האילן? אז יש בזה שני הסברים. שני הסברים שם אחד. כתוב שעץ הדעת, אחד השיטות, מה היה עץ הדעת? חיטה. אבל חיטה זה לא עץ. אומרת הגמרא, אומר המדרש, לעתיד לבוא, עתידים חיטים שיתמרו כדקלים, יהיו גבוהים כמו דקלים. זה טוב או רע? טוב. טוב? עשית פעם לקטוף תמר? זה סיפור. עכשיו, כל החיטים גם יהיו כזה גובה. במקום לבוא עם מקצרה פה, לגמור הכל, אתה צריך... במקום שיהיה הרבה, אחד, מה, אתה נער אותו, נביא לך קוקוס כזה. מי אמר לך שהחיטה תהיה גדולה? היא רק תהיה גבוהה. הכוונה היא שיש ריבות הטובה בעץ על פני תבואה. עץ אתה נוטע פעם אחת, כל החיים הוא מוציא לך תבואה. אבל חיטה, כל שנה מחדש, כל שנה מחדש, כל שנה מחדש. לעתיד לבוא הברכה תהיה פעם אחת הזורע, והוא יוציא לך כל הזמן. יוציא לך בלי הפסקה, כמו עץ. כי רק בעקבות חטא אדם הראשון, המציאות ירדה שבזיעת אפיך תאכל לחם, צריך כל הזמן לעבוד. פעם זה גודל, נתת פעם אחת גודל, זהו. עד כדי כך שגמרא אומרת, שהמציאות הייתה שאתה היית כותף לחם מן העץ. הכל כבר היה מוכן. רק היום שהטוב והרע מעורבבים צריך לעמול. אז לכן מביאים את העץ המקורי, שזה חיטה, והוא מסמן על כל פירות האילן. זה בשבועות. ומפני מה אמרה תורה, נסחו מים בחג. למה לנסח מים בחג על המזבח? אמר הקדוש ברוך הוא, נסחו לפניי מים בחג הסוכות, כדי שיתברכו לכם גשמי השנה. עכשיו ראש השנה. ואמרו לפניי בראש השנה מלכויות, זיכרונות ושופרות. מלכויות כדי שתמליכוני עליכם. זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה. ובמה? בשופר. לא הבנתי. איך בני האדם יוזכרו לפני הקדוש ברוך הוא על ידי שופר? מה, כי הם עושים רעש? אז תביא תופים. הרי מה אמרנו? אתה מביא עומר? זה חלק מהתבואה. אתה מביא פירות האילן, חיטה במקרה שלנו, זה רמז לפירות האילן. אתה מביא מים, זה רמז לגשם. מה אתה מביא זכר לאדם? אתה מביא ילד? מה תביא? אז אומרים, תביא שופר. מה זה קשור שופר? שמעתי מהרב מורנו, הסבר יפה מאוד. הגמרא אומרת על הפסוק, ויפח באפיו נשמת חיים. הקדוש ברוך הוא נפח באדם נשמה. אומרת הגמרא, מן דנפח מדילה נפח. כשקדוש ברוך הוא נופח משהו, זה מי שלא. מה הכוונה? בואו נדמיין בלון. ניפחתי את הבלון. הרוח שבבלון, מאיפה הוא בא? ממני. הוא היה חלק ממני. כלומר, אני באיזשהו מובן נמצא בתוך הבלון. חלק ממני נמצא בבלון. להבדיל, להבדיל, כשקדוש ברוך הוא נפח באדם נשמת חיים, זה אומר שכאילו, הנשמה שבי היא חלק מהבורא. כאילו. זה ממש מהבורא נכנס באדם. זה השופר. אני לוקח את השופר, מה אני עושה? אני מוציא את האוויר שבי ומעלה את זה לפני הקדוש ברוך הוא. אני כאילו אומר, הנה הממשות שלי עולה לפני בורא עולם.
מזכיר את עצמי לפניו.